הכנה לשינה. הגמר של תיקון העולם אי אפשר שיהיה זולת בהכנסת כל באי עולם בסוד עבדותו יתברך. כמו שכתוב, והיה השם למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. ודייק הכתוב ביום ההוא ולא לפני זה. וכן כמה כתובים, ומלאה הארץ דעה את השם, וינהרו אליו כל הגויים. אולם תפקידם של ישראל כלפי כל העולם דומה לתפקידם של אבותינו הקדושים כלפי אומה הישראלית. דהיינו, כמו שזכות אבותינו עמדה לנו להתפתח ולהזדחך עד שנעשינו ראויים לקבלת התורה, שלולי אבותינו שקיימו כל התורה בטרם שניתנה, כי אז לא היו משובחים כלל משאר האומות כמובן, כן מוטל על האומה הישראלית על ידי העסק בתורה ובמצוות לשמה להכשיר את עצמם ואת בני העולם כולו עד שיתפתחו לקבל עליהם את העבודה הגבוה הזו של אהבת זולתו, שהוא הסולם לתכלית הבריאה, שהוא דבקותו יתברך. בעל הסולם, מאמר הערבות, עוד חף.